מה קורה? מה את רואה שקורה? מתח. על מה את מגינה? כן. על מה? מגינה. על מה? תסתכלי, על מה, מה את מגינה שם? על מה? ומי זאת שמגינה? ומי רואה את זאת שמגינה? ואם זה שרואה את זאת שמגינה, צריך הגנה. ואיפה בדיוק? כמה זמן זה מחזיק? ותעזבי את התחושה. כמה זמן זה מחזיק? זה מחזיק? מה יש? זה שרואה, ככה כל סיפור נגמר. זה אומר, אם הוא לא נגמר, תשימו לב, אין מספיק נוכחות. עצם הזיהוי שאין מספיק נוכחות, מביאה יותר נוכחות. ההכרה שאין, מכניסה עוד. כי מה המחשבה היא רוצה להשיג? להשיג. וגם היא רוצה להיות בשליטה. לא? זה כל היה בשליטה. כמה זמן זה יהיה, כמה שזה יהיה. רק כשאתם רואים, הראייה, הרי איך המחשבה, מה קורה לה, מופיעה? נעלמת. מופיעה, נעלמת. או פולסים נעלמת, מופיעה נעלמת, מופיעה נעלמת. רק אם מסתכלים, היא נהיית מתפוגגת. האם זה קשה לא ללכת עם מחשבה מנקודת המבט של עצמך? הרי אתה אף פעם לא נע עם המחשבה. אז מה זה שאתה אומר, אז לתת למחשבה להשלים את עצמה? איפה פה זה... לזה התייחסתי כטריקי. האם אני נע עם המחשבה? לא. אז מה זה לתת למחשבה, שמופיעה מחשבה, לתת לה להופיע ולהשלים את עצמה? תפסיק לדבר איתה. אוקיי. אוקיי. גם עם התחושה, דיברת. דיברת, זה אומר, הכל במחשבה שמדבר, הוא הדומיננטי. זה אומר, טוב, אז אני אשנה את הדיבור שלי מול הדבר. במקום? רק להסתכל. לא לקטלג. אם קורה קטלוג, תסתכל. תסיקו קצת את האובססיביות על להמשיך לדבר עם עצמכם כאילו זה אתם. נכון. כי זה משאיר אתכם פה. למרות שאתם פה, רק זה לא פה, כי אין, זה לא רק בהתחלה, הכי קל זה, אתם מאחורה, זה מופיע בפניכם. זה החוויה של כל אחד, כל אחד המחשבה מופיע בפניו, הנה, היא מופיעה, אתם רואים אותה, לא? אם משתמשים עם נשימה, רק תשתמשו את זה כמקפצה. שלא נשאר מעוגן בנשימה או אפילו בשדה של הגוף הפיזי. אם משתמשים, לפעמים אפשר לקחת שאיפה ולחוש את השדה מבפנים או...